שחר ועדי, בואו. צאו, צאי, יאללה, צאי. שנייה. אני את המזוודה. לא, אני לא רוצה את המזוודה. יש שני מזוודות. שתי. נכון, רציתם לאכול? שנייה, אתם מוכנות להקשיב לי? שחר ועדי. תסתכלי אליי. נכון, רציתם לאכול סושי? נכון. אנחנו נוסעות עכשיו לאכול סושי בלונדון. בסדר. של מי המזוודה הזאת? תסתכלי על אמא. מה? מה אנחנו עושות? אבא צלם אותנו. מה קרה? אנחנו נוסעות ללונדון. מתי? עכשיו. לא. אנחנו טסות לחו"ל, אני סתם עבדתי עליכם. מה? היי. יאללה, חלה עליי. צלם דדי. אתם רוצות לבוא איתי ללונדון? כן. אז תגידו לסבא ביי ביי. ביי ביי. ביי סבא, אנחנו מפסידות בית ספר, אנחנו חוזרות ביום ראשון. ביי. כן, רגע, שלום, ביי ביי לכולם. איך מפסיקים את זה? באיזה מלון? רגע. זה כאן.